יום אחד היה לי הופעה מאוד חשובה, שהייתה הראשונה של עשרות הופעות במלון. וכשבוע לפני ההופעה, פתאום הדבר הכי גרוע לזמר, שבת. אמרתי, טוב, בסדר, נלך לרופא, ניקח תרופות, יש לי שבוע לפני, זה בסדר. זה מה שעשיתי, אבל הגעתי ביום ההופעה, בלי קול. אז הייתי מתפלל כל בוקר עם הרב, ותחשבו, כל בוקר שהיו בערך, לא זוכר, 200 איש כל בוקר שהיו מתפללים עם הרב, ואחרי התפילה כולם היו עוברים לפני הרב ומבקש ברכה, מראה מכתב, הרב היה מברך, כולם אחד אחרי השני, כל בוקר נותן תשובות, עונה למכתבים, נותן עצות לכולם. אז כשהגעתי לפני הרב, אמרתי, כבוד הרב, יש לי הופעה לב, אני צריך לשיר, אבל אין לי קול, האם אני צריך לבטל ההופעה? הרב אמר לי, לא, קודם כל הוא הוציא מהמגירה שלו שלוש סוכריות טופי. הוא אמר לי, קח אחד בעוד חצי שעה, אחד בעוד שעה, אחד בעוד שעתיים, ותשאיר יפה. אז הייתי מרוצה, אה, בטח, אמרתי אמן, הייתי מאוד מרוצה, גם על הסוכריות. אכלתי הסוכריות, אני מאוד טעים. אבל שעתיים לפני הופעה אמרתי, טוב, אולי זה הזמן לנסות הקול שלי. אני עושה, אין קול. טוב, בסדר, הרב בירך אותי, אין לי מה לדאוג, בטוח שזה יקיים. אני הולך. שעה לפני הופעה אני עושה, ואין קול. לא נורא, הרב בירך אותי. הברכה תתקיים, בטוח. אני מגיע לאולם, אני עושה ואין קול. לא נורא, הרבי ערך אותי, תתקיים. אני עולה למדרגות, אני עולה לבמה, אני עושה ואין קול. לא נורא, הרבי ערך אותי, שם מוזיקה. מתחיל לשיר ויש קול. אחרי שלוש שירים התחלתי לדבר עם הקהל, התחלתי לדבר עם הקהל, ואני מרגיש שהקול שלי עוזב אותי. אמרתי, לא, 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 זה לא יכול להיות. הרבי אחותי, זה לכל ההופעה, זה לא רק לשלוש שירים. אז שוב התחלתי לשיר, וכל ההופעה הייתה ככה. כל פעם ששרתי, היה לי קול, אבל קול ממש כאילו שאף פעם לא הייתי חולה. כל פעם שדיברתי, לא היה לי קול. חזרתי אחר כך להתפלל עם הרב, אמרתי, כבוד הרב, תודה רבה לברכה. יכולתי לשיר, אבל לא יכולתי לדבר. מה ענה לי הרב? לא אמרת לי שהיית צריך לדבר. מדהים, מדהים, מדהים.